שלום שלום, ברוכים תהיו בבואכם לאצטדיון בלומפילד. אנחנו במחזור ה-25 בליגת 1-0, מכבי תל אביב מול הפועל ירושלים. שמחים מאוד לארח אתכם כאן. יגון סבורית, עוד פעולה שלו בחלק הקדמי, והנה שער! 1-0 למכבי תל אביב! רן זהבי! איזו פתיחה! רק דיברנו על סבורית, על הבישולים שלו, על התרומה שלו לחלק הקדמי של מכבי תל אביב, והנה הוא מסדר, איזה בישול, איזה בלי תבלינים, ורן זהבי עושה מזה 1-0. ורק בתחילת המשחק הזה, וזהבי נוגח בידיים של אדלי. הקבוצות האחרות בליגה, כולל נוף הגליל שהייתה בשנה שעברה, כל הקבוצות הרגישו טוב מאוד את נחת רגלו, שעכשיו הוא בתוך הרחבה, רואה את זהבי, כדור רוחב לזהבי! אין מילים. אם אתה רוצה שכדור כזה, כדור רוחב, יגיע לשחקן מסוים בקבוצה שלך, אתה תמיד תרצה שזה יהיה זהבי. רגע, רגע, עוד הזדמנות למכבי תל אביב, וזה אצל אדלי. ארבעה ירושלמים מתוך הרחבה מחכים לכדור הזה שלא מגיע. פנדל! שים לב לרגל הימנית שלו. יש פה פנדל ברור. דניאל פרץ. אנחנו עם 1-1. 1-1. בעיטה מדויקת של גיא בדש מכניעה את דניאל פרץ. טוגי. ירושלים במומנטום. הנה מנסה! ועולה ליתרון של 2-1! 2-1 להפועל ירושלים! איזה מהפך! אלם בבלומפילד! דקה 63! ירושלים עם 2-1! עוד הזדמנות למכבי תל אביב שמסתיימת עם עדיפה וקליטה! הנה שריקה, הנה שריקת הסיום. גבירותיי ורבותיי, מכבי תל אביב מפסידה בבלומפילד לראשונה העונה הזאת להפועל ירושלים, 1-2, אחרי שירדה למחצית עם יתרון של 1-0 ועם יכולת נהדרת. איזו חגיגה של הפועל ירושלים.